שלום, הנושא של היום הוא רשתות פטרי. הנושא הזה לא נמצא בספרים של הקורס, אבל יש הרבה מאוד חומר באינטרנט על רשתות פטרי, והוא נמצא גם בפרק 4 בספר Introduction to Discrete Event Systems, שיש עותקים שלו בספרייה. המוטיבציה לרשתות פטרי הוא תיאור של מערכות שיש בהן בו זמנית. נגיד שאנחנו רוצים לתאר שתי מערכות. הראשונה, יש בה אירועים A1, A2, A3 לפי הסדר הזה, ובשנייה יש אירועים B1, B2, B3 לפי הסדר הזה. ושתי המערכות האלה רצות במקביל ללא סינכרון ביניהם. זאת אומרת, יש הרכבה מקבילית אסינכרונית של שתי הריצות האלה. ואז האפשרויות לריצה יכולות להיות למשל A1, A2, אחר כך B1, אחר כך A3, אחר כך B2, אחר כך B3, או A1, B1, אחר כך A2 וכולי. בגלל שאין סינכרון בין שתי המערכות ושתיהן רצות במקביל. אם הייתי רוצה לתאר דבר כזה על ידי אוטומט או מכונת מצבים, אז משתי מערכות שבכל אחד מהם יש שלושה מצבים, אני מקבל על ידי הרכבה מקבילית אסינכרונית, מערכת שסדר הגודל שלה הוא מכפלה של מספר המצבים בכל אחת משתיהן. זאת אומרת, זה נהיה מאוד גדול. בגלל הצורך לייצג את כל השילובים האפשריים של שתי הריצות שמתבצעות במקביל באופן אסינכרוני. עכשיו, אם נוסיף לזה עוד תנאי, ונגיד שיש איזשהו תנאי סינכרון מסוים בין שתי הריצות האלה. למשל, יש תלות בין B2 ל-A2 באופן כזה שאירוע B2 יכול לקרות רק אחרי A2. אז אנחנו נצטרך למחוק מתוך האוטומט שמייצג את הריצה המקבילית את כל אותם מעברים שמתקיימים רק על ריצה שלא מקיימת את התנאי הזה. אחרי שמחקנו, קיבלנו את הדבר הזה. אתם יכולים לראות ששימוש באוטומטים או מכונות מצבים כדי, סליחה, כדי לתאר את אותה מערכת שהיא אסינכרונית, או אסינכרונית עם תנאי סינכרון מסוימים, דרך לא נוחה בכלל כדי לתאר מערכות מקביליות מהסוג הזה. ומכאן המוטיבציה לרשתות פטרי. רשתות פטרי יש להם יתרונות בייצוג של מערכות שיש בהם תהליכים בו זמניים, שמתרחשים במקביל עם סינכרונים מסוימים, לעומת אוטומטים ומכונות מצבים שיש להם הרבה חסרונות בתחום הזה. רשתות פטרי הוצגו לראשונה כ... אלטרנטיבה לאוטומטים כדי למדל מערכות של אירועים בדידים הומצא על ידי קארל פטרי בשנות ה-60. כן, אין קשר בין רשתות פטרי לצלחות פטרי, כן, כל אחד מהם על שם פטרי אחר בתקופה אחרת. את הרשתות פטרי אפשר להציג על ידי גרפים של רשתות פטרי, שתכף נראה. ואחד היתרונות הוא שגרף סופי, כלומר דיאגרמה שהיא סופית מבחינת האלמנטים שלה, יכולה לייצג מערכת שיש בה אינסוף מצבים. בניגוד למשל לדיאגרמה של מכונת מצבים. אז בואו נגדיר מה זה גרף של פטרי, רשת פטרי.
זהו גרף דו-צדדי, כלומר יש בו שני סוגים של צמתים. הסוג הראשון הוא נקרא לו מקומות, place nodes, והצומת השני נקרא לו מעברים, transition nodes. בין המקומות והמעברים יש קשתות מכוונות, שהן תמיד בין ממקום למעבר או ממעבר למקום. לכל קשת כזאת אנחנו ניתן משקל שאפשר לייצג אותו או על ידי ריבוי קשתות בדיאגרמה, כמו בצד שמאל, או פשוט על ידי כתיבת המשקל ליד הקשת. כן? זה פשוט דרך אלטרנטיבית לצייר את זה, אבל המשמעות היא אותו דבר, שיש קשת ולקשת יש משקל. בדרך כלל, אם המשקל הוא אחד, אנחנו לא נכתוב שום דבר. אם המשקל הוא גדול מאחד, אנחנו נציין את זה. גרף פטרינט מסומן הוא גרף שבו יש סימון של מספר שלם, לא שלילי, עבור כל אחד מהמקומות. ואת הסימון הזה אנחנו נעשה באמצעות סרטוט של נקודות כאלה בתוך המקום, או אם יש יותר מדי נקודות, אז פשוט על ידי כתיבת המספר בתוך המקום. אז זה גרף פטרינט מסומן. מה המשמעות של הגרף הזה? מה זה בא לייצג? המעברים שמיוצגים על ידי מלבנים דקים כאלה, או קווים כאלה, transitions, המעברים, מעבר מציין אירוע, איזשהו אירוע שקורה, וכלומר אירוע שניתן לצפות בו, ניתן לגרום לו, או ניתן לקבל אותו כקלט, או כפלט, או כמה שאנחנו צופים בו, כן? כמו התוויות על המעברים באוטומטים. והעיגולים שהם מקומות, המקום מייצג תנאי. אז מעבר מעבר שיש לו קשת שנכנסת אליו ממקום, קושרת בין אותו תנאי שמיוצג על ידי המקום לאותו אירוע שמותנה באיזשהו תנאי. מעבר שאין לו מקום שנכנס אליו, שיש קשת שנכנסת ממנו אליו, הוא מייצג כמו המעבר שפה בצד שמאל, הוא מייצג אירוע שהוא בלתי מותנה. ההגדרה הפורמלית של גרף פטרינט, גרף פטרינט מורכב מ-places, transitions, arcs ו-weights, כן? מקומות, מעברים, קשתות ומשקלים. המקומות והמעברים, כל אחד מהם הוא קבוצה סופית, הקשתות הם תמיד מעבר ממקום למעבר או ממעבר למקום, והמשקלים הם מעניקים משקל לכל אחת מהקשתות. ואנחנו מניחים שאין בגרף הזה מעברים או מקומות שהם מבודדים ולא קשורים לשאר הגרף. הגדרה של פטרינט, הגרף הוא למעשה ייצוג גרפי של הפטרינט. אנחנו נגדיר ככה את הפטרינט, יש לו מעברים, מקומות. פונקציית פרי שנותנת משקל שלם לא שלילי עבור כל זוג של מקום מעבר, ופונקציית פוסט באותה צורה עבור כל זוג של מעבר ומקום. ואנחנו מגדירים את מקומות הכניסה של מעבר כקבוצת המקומות שעבורם הפונקציית הפרי
של אותו מעבר לאותו של אותו מקום ומעבר היא חיובית, ובאותה צורה את קבוצת ה-output places של מעבר מסוים. למשל, בגרף הזה, הגרף הזה מייצג רשת פטרי, שבה המעברים הם T1 ו-T2, שני הקווים המונחים האלה, T1 ו-T2, המקומות הם שני העיגולים האלה, P1 ו-P2, הקשתות הם הקשת מ-T1 ל-P1, מ-P1 ל-T2 ומ-T2 ל-P2, כן? כל שלושת החיצים האלה, והמשקלים הם אחד עבור כל אחד במעברים. וכאן מקומות הכניסה של T1 ל-T1 אין מקומות כניסה, כי אין אף מקום שיש קשת שנכנסת ממנו אליו, ול-T2 יש מקום כניסה של כוללת P1. מקומות היציאה, ל-T1 יש מקום יציאה P1, ול-T2 מקום יציאה P2. הפונקציות פרי ופוסט נגזרות ממשקלי הקשתות. אם יש קשת מ-PI ל-TJ, אז הפונקציה פרי של PI-TJ מקבלת את הערך של המשקל של הקשת. אם אין קשת, אז הפונקציה פרי PI-TJ תהיה 0. אותו דבר עם פוסט, הוא מייצג את משקלי הקשתות שיוצאות מ-TJ ל-PI. אם יש קשת, אז הפונקציית פוסט ערכה שווה למשקל של הקשת, אם אין קשת, אז פונקציית פוסט ערכה 0. כן, ופה יש דוגמאות, אנחנו מייצגים את המשקל או על ידי ריבוי חיצים או על ידי כתיבת המשקל על החץ. כאמור, המשמעות של הגרף, המעברים מייצגים אירועים והמקומות מייצגים תנאים. אז איך בעצם, באיזה אופן הם מייצגים תנאים? הסימון בתוך המקומות מייצג מצב של המערכת. מצב באותו מובן של מצב שדיברנו עליו תמיד, זאת אומרת, המצב של המערכת קובע, בעצם מייצג את הזיכרון של הריצה ומכתיב את האפשרויות להמשך הריצה. אז הסימון בתוך המקום מייצג מצב של המערכת כשרצה. אז רשת פטרי מסומנת, היא מכילה את כל מה שדיברנו עליו עד עכשיו, ובנוסף, סימון התחלתי של רשת הפטרי, שמעניק לכל אחד מהמקומות סימון התחלתי שהוא מספר שלם לא שלילי. ונגדיר וקטור X שהוא מייצג את מצב המערכת על ידי ייצוג של הסימון בכל אחד מהמקומות. אז X של PI הוא בעצם מספר הטוקנים במקום PI. וזה מגדיר לנו וקטור של מספר הטוקנים בכל אחד מהמקומות שמייצג את וקטור המצב של המערכת. למשל, יש לנו פה שני סימונים של אותה רשת פטרי. בצד שמאל המצב הוא 1-0, כי יש לנו סימון 1 במקום P1 ו-0 ב-P2, ובצד ימין המצב הוא 2-1, כי יש סימון של 2 במקום P1 ו-1 במקום P1.
אז הוקטור x שמכיל את כל הסימונים של כל אחד מהמקומות, הוא בעצם וקטור המצב של המערכת, שהמושג של מצב פה הוא דומה למושג של מצב שדיברנו עליו בכל הקשר של כל סוגי המערכות שדיברנו עליהם קודם. עכשיו, מה אומר התנאי? אמרנו שהמצב, המקום, סליחה, מייצג תנאי, והסימון במקום מייצג את מצב מסוים של המערכת. אז אנחנו נגיד שמעבר נקרא מאופשר עם מספר הטוקנים, הסימונים, בתוך המצב שווה או גדול ממשקל הקשת מאותו מקום אל המעבר. אז כאן בדוגמה הזאת יש מעבר, במקום הכניסה שלו יש שני הסימונים, ומשקל הקשת הוא 2. זה אומר שהמעבר הזה מופשר, בגלל שמספר הסימונים הוא גדול או שווה למשקל הקשת. באופן כללי, מעבר מופשר, אם התקיים התנאי, שמספר הסימונים בתוך כל אחד ממקומות הכניסה של המעבר הוא גדול או שווה ממשקל הקשת מאותו מקום אל המעבר. התנאי הזה מתקיים, אם התנאי הזה מתקיים עבור כל אחד ממקומות הכניסה, אזי המעבר מאופשר. מקומות היציאה לא משחקים תפקיד באפשור המעבר, רק מקומות הכניסה, כלומר מקומות שמהם יש קשת שנכנסת אל המעבר. אז אנחנו מסתכלים כאן על מקום הכניסה שנמצא בצד שמאל, יש שני טוקנים במקום הכניסה, משקל קשת הוא 2 ולכן המעבר מאופשר. אז ריצה של פטרינט, כן? כל מה שעשינו עד עכשיו היה הגדרות, ועכשיו הגענו לעיקר, הריצה של הפטרינט. אם מעבר מסוים TJ מאופשר, אז המעבר הזה יכול לירות. ברגע שמעבר יורה, קורה הדבר הבא. מספר הטוקנים במקומות משתנה, בהתאם למאזן הקשתות הלירות, היוצאות והנכנסות מהמעבר שירה. אז עבור כל אחד מהמקומות PI, אנחנו מסתכלים כמה טוקנים היו במקום הזה מקודם, מפחיתים מזה את משקלי הקשתות שיוצאות מהמקום הזה אל המעבר שירה, מוסיפים לזה את משקלי הקשתות שנכנסות מהמעבר שירה, וזה נותן לנו את המספר החדש של הטוקנים שיש באותו מקום אחרי שהמעבר TJ ירה. אז כל פעם שמעבר, אנחנו בודקים אם מעבר מאופשר בהתאם לתנאים שהגדרנו, ו אם מעבר מאופשר הוא יכול לראות, וברגע שמעבר יורה, משתנים מספרי הטוקנים במקומות. כל מקום מאבד טוקנים לפי משקלי הקשתות שיוצאות ממנו, אל המעבר שירה, וכל מקום מרוויח במרכאות טוקנים לפי משקלי הקשתות שנכנסות אליו. באופן כללי, מספר הטוקנים לא נשמר, אין חוק שימור מספר הטוקנים, כן? יכולה להיות רשת מסוימת שבה מספר הטוקנים כן נשמר, אבל באופן כללי מספר הטוקנים לא נשמר, הוא יכול להשתנות, הוא יכול לעלות, הוא יכול לרדת. לדוגמה, ברשת הפטרי הזאת יש מעבר אחד, המעבר הזה מאופשר בגלל
שבמקום הכניסה יש שני טוקנים, ומשקל הקשת הוא 2, אז המעבר הזה יכול לראות. ברגע שהמעבר הזה יורה, מקום הכניסה מאבד שני טוקנים, בגלל שמשקל הקשת שיוצאתי ממנו למעבר שירה הוא 2, מקום היציאה בצד ימין מרוויח טוקן, בגלל שמשקל הקשת מהמעבר שירה אליו הוא 1, ואז מה שאנחנו רואים למטה זה אותה רשת פטרי מסומנת אחרי היריעה של המעבר, וכמו שאנחנו רואים בדוגמה הזאת, מספר הטוקנים לא נשמר, התחלנו עם 3, אחרי היריעה יש לנו 2. ניקח דוגמה, יש לנו פה רשת פטרי עם כמה מקומות, P1, P2, P3, P4, וכמה מעברים, T1, T2, T3. מה קורה במצב התחלתי? איזה מעברים מאופשרים ואיזה לא מאופשרים? אז מעבר T1 מאופשר, בגלל שיש שני סימונים במקום P1, שהוא מקום הכניסה שלו, ומשקל הקשת הוא רק 1, אז מעבר T1 מאופשר. מה יקרה אחרי ש-T1 יורה? אחרי ש-T1 יורה, אז מקומות היציאה של T1 ירוויחו טוקנים, ומקום הכניסה שלו יפסיד טוקנים. כמה טוקנים כל אחד מרוויח ומפסיד, זה נקבע לפי משקלי הקשתות. אז P1 יפסיד טוקן אחד, כי משקל הקשת הוא 1, ו-P2, P3, כל אחד מהם ירוויח טוקן, בגלל שמשקל הקשת מ-T1 אליו הוא 1. איזה מעברים מאופשרים עכשיו במצב החדש? אנחנו רואים שיש סימונים בכל אחד מהמקומות, ומשקלי כל הקשתות כאן הוא 1, כך שלמעשה כל המעברים עכשיו מאופשרים, כולם מאופשרים, ועכשיו באופן לא דטרמיניסטי, אחד מהמעברים האלה יירה. הרשת הפטרי מתארת למעשה מערכת, יכולה לתאר מערכת לא דטרמיניסטית שבה יש ריצות מרובות אפשריות ממצב התחלתי מסוים. ברגע ש... כמה מעברים מאופשרים, כמו בדוגמה הזאת ששלושת המעברים מאופשרים, אחד מהם, אנחנו נסתכל על ריצה אחת, שבה אחד מהמעברים הוא זה שיורה. אז נגיד ש-T2 ירה, T2 המעבר שנמצא למעלה, כל אחד ממקומות הכניסה ירוויח טוקן, וכל אחד ממקומות הכניסה יאבד טוקן. מה קורה עם P2 כש-T2 יורה? מה יקרה לסימון ב-P2? אנחנו רואים שיש חץ שנכנס וחץ שיוצא, כך שלמעשה מאזנים אחד את השני, ועם העירייה של T2, מספר הטוקנים במקום P2 יישאר קבוע. אז P3 הפסיד, P4 הרוויח 1, ל-P4 עכשיו יש 2, ומספר הטוקנים ב-P2 נשאר כמו שהיה. איזה מעברים מאופשרים עכשיו? מה אנחנו יכולים לראות? אז כאן T1 יהיה מאופשר, T2 לא מאופשר, כי ב-P3 אין טוקנים, ו-T3 גם לא מאופשר, כי הוא גם הוא תלוי ב-P3. טוב, אז לסיכום, פטרינט הוא כלי מצוין למידול של מערכות שיש בהם תהליכים בו זמניים, שהם אסינכרונים, אבל יכולים להיות ביניהם סינכרונים מסוימים. באופן כללי, רשת פטרי
מייצגת על ידי גרף של עם מספר סופי של אלמנטים, מייצגת, יכולה לייצג מערכת שהיא עם מרחב מצב אינסופי, כי בגלל שהסימון בכל אחד מהמקומות לא מוגבל, יכול להיות כל מספר שלם. באופן כללי רשת פטרי יכולה לתאר ריצה לא דטרמיניסטית, כמו שראינו עכשיו. בתוך מרחב המצב הזה, שכולל כל סימון אפשרי של כל אחד מהמקומות, לא בהכרח כל המצבים האלה הם מצבים שאפשר להגיע אליהם מהמצב ההתחלתי. ואנחנו מניחים בתוך הריצות האפשריות שמעברים לא יורים בו זמנית. זאת אומרת, בתוך המערכת הסינכרונית הזאת, אין יריעה בו זמנית של מעברים. אם יש שני מעברים מאופשרים, אחד מהם יירה ואז בודקים את המצב החדש.